פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את המושג קפיטליזם חזירי תרם לפנתיאון המושגים העברי כבר בשנת 2004, יושב ראש מפלגת העבודה באותם ימים שמעון פרס. זה קרה כשהוא ביקש להסביר למה הוא מתנגד לתוכנית הכלכלית של בנימין נתניהו, שבאותם ימים היה שר האוצר. אנחנו מתנגדים לקפיטליזם חזירי, הוא אמר, משום שלדבריו, תוצאות מדיניותה הכלכלית של הממשלה היא 6,000 מיליונרים מול 6 מיליון קבצנים. במקור, המונח קפיטליזם חזירי מתאר שיטה כלכלית שמצד אחד מפחיתה את הפיקוח וההגבלות על בעלי הון חזקים כדי שיוכלו לעשות יותר כסף, אבל מצד שני גוזלת זכויות מחלשים כדי לאפשר לעשירים לעשות את זה. בקיצור, מדובר בשיטה שהופכת את העשירים ליותר עשירים ואת העניים ליותר עניים. אלה חברים שהמונח הזה כבר מזמן לא עוסק רק בכלכלה. למעשה אנחנו משתמשים בו כדי לתאר אנשים שמנצלים את הכוח שיש להם ביד כדי להגיע למטרות שלהם, גם אם בדרך הם דורכים ורומסים את כל אלו שחלשים מהם. ובשביל זה תודו, לא צריך להיות עשיר, מספיק להיות חזק. פגשתם פעם אנשים שכשהם לא מקבלים שירות מעובד ציבור, הם מיד דורשים לפטר אותו, אבל כשהשירות מצוין הם אפילו לא אומרים תודה, רק כי הוא מקבל בשביל זה משכורת? או כאלה שרק בגלל שהרהיטים החדשים שלהם הגיעו, מרשים לעצמם לזרוק את הרהיטים הישנים באמצע הרחוב על המדרכה, גם אם רק עוד יומיים העירייה תפנה אותם, כי הם משלמים לעירייה ארנונה כבר שנים ואף פעם לא קיבלו תמורה. אתם מכירים כאלה שקונים במכולת השכונתית במקום בסופר, כי בשביל מוצר אחד חבל לנסוע כל כך רחוק, אבל כשהם יוצאים מהחנות, במקום לכנות את עצמם עצלנים, הם עושים מי שברח לבעל המכולת הגנב והגזלן שמפקיע מחירים ומנצל את החולשה שלהם? אז זהו חברים. מסתבר שקפיטליזם חזירי הוא לא נחלתם של פקידים באוצר או רק של עשירים שאוהבים כסף. המונח הזה הוא חלק בלתי נפרד מכל מי שבשביל למלא את התאווה שלו מוכן לדרוך על אחרים. של כל מי שרואה רק את עצמו גם כשהוא מסתכל על אחרים. אז אם אנחנו כאלה ולא רוצים להיות, או אולי עוד לא כאלה ודואגים שלא נהיה, צריך לבדוק מאיפה זה בא. מה גורם לאדם עשיר לפטר עובדים רק כי הוא לא הרוויח השנה יותר מאשר בשנה שעברה, שבשפה של עשירים זה נקרא להפסיד המון? מה גורם לנו לאטום את הלב לבקשה של אמא, שסירבנו לקבל את הבת שלה למוסד החינוכי שלנו, כדי לשמור על השם הטוב שלו, למרות שאתמול אנחנו עשינו בדיוק את אותו דבר והפעלנו את כל הקשרים שלנו, כדי שהבת שלנו תתקבל לבית ספר שסירב לקבל אותה מאותה סיבה. מה גורם ללב שלנו להפוך מרגישים לזולת לאטומים אליו? והתשובה נמצאת בפרשת השבוע. בפרשת וירא התורה מתארת את החטאים של סדום ואת התפילה של אברהם אבינו שניסה להציל אותה, ואת העובדה שהוא הפסיק להתפלל רק אחרי שהוא הבין שאין בסדום אפילו 10 צדיקים. אלה חברים, שהסיפור של סדום מעורר כמה שאלות. איך יכול להיות שמדינה מעודדת את האזרחים שלה לא להכניס אורחים? איך קורה שהנטייה כל כך אנושית וטבעית לחסד נדחקת הצידה ובמקומה צומחת אכזריות נוראה נגד מי שרק העז לתת לה ביטוי? חוץ מזה, חשבתם פעם על זה קצת יותר לעומק? חברות מקולקלות תמיד היו, אבל אפילו בשואה היו חסידי אומות העולם. אז איך קרה שבסדום לא היו אפילו 10 צדיקים? והתשובה לכך פשוטה. היו בסדום צדיקים, אולי אפילו הרבה. איך אני יודע? פשוט מאוד. כי שום שיטה חברתית לא צומחת מאליה. כדי להיוולד, אידיאולוגיה זקוקה להוגי דעות ולאנשי רוח. וכדי להתקיים בכבוד, היא זקוקה לציבור שמעריץ את אנשי הרוח שלו. לכן, ברור שבסדום היו צדיקים, כי אם לא היו, אנשי סדום היו נשארים אנשים פשוטים שגומלים חסדים. סדום הפכה לסמל הרוע לא בגלל ההמון, בגלל אנשי הרוח שחיו בה והעניקו גיבוי והצדקה מוסרית לקפיטליזם החזירי והקיצוני שהם המציאו. לכן, למרות שהיו בסדום אנשי רוח, צדיקים והוגי דעות, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם
שאין בסדום אפילו 10 צדיקים. למה? כי הם היו צדיקים של סדום ולא צדיקים של אברהם. לכן, כשאברהם הבין את זה, הוא הפסיק להתפלל. למה? כי הוא הבין שאין סיכוי. שגם אם סדום לא תתהפך, היא לעולם לא תשתנה. כי אם הצדיקים של סדום הם שהמציאו את השיטה, אין עוד מי שיציל את סדום מעצמה. אלא חברים שכאן עולה שאלה חדשה וקשה לא פחות. איך אנשי רוח והוגי דעות מגיעים לשפל מוסרי כזה? איך הוגי דעות מגיעים למצב שבו הם מוצאים צידוק מוסרי לאכזריות ואטימות לב? והתשובה נמצאת בהמשך הפרשה. כשאנשי סדום שומעים שלא תכניס אורחים לבית בניגוד לחוק ולמוסר, הם מגיעים אליו הביתה ומבקשים לפגוע באורחים. כשלוט מבקש מהם להניח להם, הם כבר מבקשים לפגוע בלוט עצמו, שנאמר, ויאמרו גש הלאה, ויאמרו האחד בא לגור וישפוט שפוט, עתה נרע לך מהם. ועל זה כותב רש"י, אדם נוכרי יחידי אתה בינינו שבאת לגור, וישפוט שפוט, ונעשית מוכיח אותנו? כאן חברים, בדיוק כאן נמצא השורש לקפיטליזם החזירי ולאטימות הלב של סדום. שאלתם את עצמכם, מי היה לוט בשביל אלה שכינו אותו נוכרי שבא לגור? הוא היה זה שבזכותו מדינת סדום זכתה בעצמאות מחודשת. כל ילד בסדום הכיר את לוט. כולם ידעו שאברהם יצא למלחמה כדי להציל את לוט, ושעל הדרך הוא הציל גם אותם. אפילו מלך סדום הכיר בזה כשהוא אמר לאברהם, תן לי הנפש והרכוש כך לך. אז איך קורה שמגיבור האומה לוט הופך לנוכרי שבא לגור? בדיוק בגלל זה. בגלל כפיות הטובה. בסיפור על סדום, התורה מבקשת ללמד לא רק על השחיתות והרוע שגרמו להפיכת סדום, אלא בעיקר על השורש, על המצע שהצמיח רשעות כזאת, על כפיות הטובה. כשאדם כופר בטובה, הוא יכול למצוא לכך 1000 סיבות טובות, אבל זו המידה שמדרדרת את האדם לעבר סדום. למה? כי כשאדם כופר בטובה שאחרים עשו לו, הוא מלמד את הלב שלו להיות אטום לאחרים. בהתחלה הוא אטום רק לטובות שהאחרים עושים לו, אבל בסוף הוא אטום גם לצרות שלהם. בהתחלה הוא רק לא עושה טוב, אבל בסוף הוא גם עושה להם רע, בגלל שהם עשו לו טוב. אז אם הקפיטליזם החזירי מרגיז אותנו, ואם אנחנו לא רוצים להיות מאלה שאטומים, שרואים רק את עצמם, אנחנו צריכים לדאוג שלעולם לא נשכח להכיר טובה לכל מי שמיטיב לנו, לא רק לבני אדם. גם לקדוש ברוך הוא, להגיד תודה למוכר בחנות, למרות שהוא מקבל משכורת רק כי השירות היה אדיב, או לדעת לפרגן למורים של הילדים שלנו, שלמרות כל הקשיים האישיים שלהם, ממשיכים להשתדל ולחנך אותם, ואפילו לומר מילה טובה לזה שחנה לפנינו, רק כי הוא לא תפס 2 חניות, כדי שבסוף היום הוא יוכל לצאת בקלות יותר. לחנך את עצמנו להכיר טובה, שם זה מתחיל. זה מתחיל בלקום בבוקר ולהודות לקדוש ברוך הוא. רק בגלל שאנחנו יכולים להודות לו. בפרשת השבוע התורה מלמדת שהכרת הטוב היא תעודת הביטוח היחידה שתציל אותנו מגורלה של סדום. ועוד נקודה לסיום. כשתלמידיו של רבי יוסי שאלו אותו, למה הוא לא מתגרש מאשתו למרות שהיא כל כך מצערת אותו, הוא השיב להם במשפט המפורסם, דיינו שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות את בנינו לתלמוד תורה. זה מה שחז"ל חשבו על נשים? שאלה אותי פעם מישהי בהרצאה, זהו, מצילות אותנו מן החטא רק בגלל שהיא בייביסיטר לילדים שלו, בגלל זה הוא לא מתגרש? ממש לא עניתי לה. רבי יוסי מלמד את התלמידים שלו 2 דברים. 1, שמי שמאמן את המחשבה שלו להכיר טובה, יכול למצוא את הטובה בכל מקום, אפילו במי שעושה לא רע. ו2, שלהתאמן בהכרת הטוב, מתחילים בבית. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.